נשאר לנו ללמוד איך ליצור ידיות. אני למד איך לעשות שתי ידיות פשוטות, שמתאימות כמעט לכל סל. לפני הכל, הכנסתי את הסל הפוך לתוך מים, כדי שארבעת הניצבים שאיתם מקלה את הידיות יתרככו. נתחיל בלעשות קשר פשוט על הידית הראשונה. ונחליט איזה גודל אני רוצה שהידית תהיה. בגלל שהסל קטן, יותר מתאים לדעתי ידית קטנה. ברגע שאני סגור על הגודל, אני עושה עוד ליפוף אחד בכל צד. עד שנשאר לי קצה בפנים וקצה בחוץ. כדי להמשיך להשתמש בקצה ליפוף נוסף סביב הידית, אני מעביר אותו לצד שני דרך הדופן. אני מעביר אותו בגובה שורת הקליעה אחת מתחת לסיומת. את הקצה החיצוני אני מעביר פנימה, ואת הקצה הפנימי מוציא החוצה. אני מרחיב את המקום עם דקר, או כלי אחר, כדי שאצליח להעביר את הנצר מצד לצד. אני לוקח את הקצה החיצוני, ומתחיל ללפף אותו סביב הידית, בצמוד למסלולי הפיתול הקיימים. הפעם אני אגמור עם שני הקצוות בחוץ. ואני אעשה אותו דבר גם לקצה הפנימי. אחרי ששני הקצוות בחוץ, אני אכניס את הקצוות האלה פנימה. אבל הפעם שורה אחת מתחת למעבר הקודם. עכשיו יש לי שני קצוות בפנים. כדי לחזק את הידית ושהקצה לא יברח, אני כמו קולע את הקצה שנשאר ומעביר אותו מצד לצד, במקביל לקווי הקליעה הקיימים. אני קולע אותו החוצה ומכניס את הקצה פנימה חזרה. זה יצא מפה ואני מכניס אותו במקביל לקליעה הקיימת, כדי לא לשנות את דפוס הקליעה. וכן בצד השני. אני עובר לידית בצד השני. אני עושה קשר ובודק שהקשר יוצא בגודל של הידית הראשונה. ואז ממשיך עם אותם הפעולות שעשיתי קודם. בשלב הזה, של התחלת הידית, אני שוב בודק שהידיות הן באותו הגובה.
עכשיו שגמרתי, אני חותך את הקצוות הפנימיים העוטפים של הידית. סלסלה מוכנה. תהנו.